איך טיקטוק עובד ואיך לנצל אותו לטובתכם למה שתרצו. קבלו קריאייטיב. אז טיקטוק עובד במעגלים. מה זה אומר מעגלים? דבר ראשון, ברגע שאתם מעלים סרטון, יש לו את הבדיקות הבקרה של הקהילה שלו, כתוביות, מה יש שם, עירום, לא עירום וכאלה, זה הבייסיק. ואז לאחר מכן הוא נחשף למעגל ראשון. 50 איש, 100 איש. ברגע שהטיקטוק חושף את זה למעגל הראשון, הוא בודק כמה אחוז צפייה היה בסרטון. אם בתוך 50 איש האלה, אחוז גבוה צפה באחוז גבוה מהסרטון, נגיד מתוך 30 שניות סרטון הוא צפה ב-25, אז הוא אומר, וואו, יש פה קטע, מעגל הבא. אחוזי צפייה, מעגל הבא. וברגע שהגענו למעגל הגבוה ביותר, ברגע שהמשיכו אחוזי הצפייה להיות גבוהים, בום, יש פיצוץ של החיים. מה הקטע במעגל הראשון שהוא החשוב ביותר? ששם זה רולטה רוסית. אנחנו לא יודעים במי טיקטוק יבחר לעשות אותו כמדגם. זה אומר שאנחנו צריכים לראות איך אנחנו לוקחים את התוכן שלנו, לא משנה איפה הוא נמצא בבחינת משכל, ולהוריד אותו למחנה המשותף הנמוך ביותר. ככה אנחנו נקלע למעגל הראשון כמעט תמיד, ורוב הסיכויים שגם למעגלים הבאים. אז חברים, ככה טיקטוק עובד, וככה תנצלו אותו לטובתכם, לרדת למחנה המשותף הנמוך ביותר.